6 שווה 21. בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לנשום. בסך הכל, 500 מיליון ו6 200 731. אם לא טעיתי. 500 מיליון, מה? אני עסוק, אני אדם רציני, אין לי זמן לשטויות. 5 ועוד 7 שווה... מיליון? 54 שנים שאני כאן, ומעולם לא הפריעו לי לספור. קראתי לך כדי שתעזור לו, כדי שתפריע. מיליון מה? מיליון דברים קטנטנים כאלה שתלויים להם למעלה שם בשמיים, זבובים, והם זוהרים ומנצנצים להם. גחליליות? אנשים בטלנים חולמים עליהם בלילה. אתה מתכוון לכוכבים? כוכבים! למה אתה סופר את הכוכבים? אני לא סתם סופר אותם, הם שלי. שלך? אבל המלך שפגש... מלכים הם כלום וכלום לא שייך להם. אנשי עסקים כמוני מחזיקים ביקום כולה. ומה אתה עושה בהם? אני מנהל אותם, אני סופר אותם. אני דואג שהם קיימים. מה, זהו? לי יש צעיף שהוא איתי. יש לי אבזים שאני יכול להחזיק. אתה יכול לגעת בכוכבים שלך? לא, אבל אני יכול לרשום אותם על פתק ולהפקיד אותם על שמי בבנק. פתק! מה, זה כל מה שצריך? זה מספיק כדי שאהיה עשיר, ושכולם ידעו שהכוכבים שייכים לי. לי יש רק שושנה אחת, ו3 רגש קטנים, וזהו. אין לך הרבה רכוש, מה? יש לי בדיוק את מה שאני צריך. לך יש אולי יותר מדי. לא, יותר מדי, אין דבר כזה יותר מדי. להפך, אני זקוק לעוד. אל תפחדי, אל תפחדי. ערב טוב.